תמציא צמחים סינים. פורמולה אשר הורכבה במיוחד ולצורך בריאות בעת החורף, בעת הצטננויות קשות, בעת יובש בפה, חום. יש מדד חום לצורך בדיקה אצלי. מחטי דיקור, אקופונקטורה. מחט אקופונקטוריסטית. צמח מרפא שבהוספת אש נדלק. נדלק את התמצית העשבית הצמחית, שנקראת מוקסה. מכניסה את החום, את היאנג, לתוך הערוצים הדמיים ונוספים, ומחלצת את הרוע החוצה, את הפתוגן, את המחלה. לצורך מרפא זה יש לקבוע כמה מפגשים. מוקסה בוקס. ובנוסף, פיזיותרפיה, מרשל ארטס טווינה, הרבה בריאות לכם, לכן. אני זמינה בטלפון, בוואטסאפ. ניתן לקבע פגישת אונליין אם יש צורך לכך. אם אין, ניתן לקבוע פגישה, להגיע להתבוננות, לצפייה קלינית ולדיאגנוז, אבחון, דיאגנוזה. דיאגנוזה קלינית בלבד. שיחות טיפוליות זה נושא אחר. וניתן לשוחח על כך בנפרד. בברכה ובריאות רבה.